קצת רכילות בינלאומית שכזאת מופיעה במדור זהרורים במוסף ז'ורנל של מעריב. אחרי 6 שנים של עבודת מודיעין קפדנית מצד ברד פיט וג'ניפר אניסטון במטרה לא להתראות זה עם זה, נמנעה במזל התקלות חזיתית של השניים. מה קרה? בסוף השבוע האחרון לקח ברד פיט את האישה והילדים להצגה היומית של הוגו, הסרט החדש של מרטין סקורסזה. בסוף הסרט ירדה המשפחה לחניון בדיוק בזמן שנכנסה אליו ג'ניפר אניסטון ובן זוגה ג'סטין ת'רו. הם ממש פספסו זה את זה בכמה דקות, סיפר אדריה נרגש. מה אתה נרגש? בסדר. כן, אני מדמיין גם את עובר האורך בחניון שרואה לרגע אחד את ברד פיט ואנג'לינה עם 80 הילדים שלהם נכנסים לבן ועוד לא מתאושש בסמס לחברים שלו בטירוף, אתה לא יודעת מי ראיתי, אתה לא יודעת מי ראיתי, נכנס את ג'ניפר אניסטון עם בן זוגה. עם בן זוגה. ומבין שיש פה... הפרצוף הכפוש לו. מי זה בכלל? זה שחקן אחד, עם מצח, זה כמו פלזמה. מצח שלו, LCD, HD של LG. למה? מרוב בוטוקס? אני לא יודע, אני אומר, הכל לכאורה אחד גדול. או מרוב קרחת, כאילו. לא, מרוב זה... הבנתי, מילואים. מילואים, עשה מילואים. הוא אומר, אני הולך למילואים, הוא חוזר ממולאים. בטח. המנצח שלו, אתה יכול להקרין עליו את הסרט הוגו, סרטו החדש של מרטין סקורסזה. נו, אז הוא היה מאוד נרגש. מה זה כל דיבור הקניון הזה? הוא הולך לסרט, יורד וחוזר, מה זה? מה זה? אנשים הולכים לסרט, מה? אבל היא ג'ניפר אניסטון, היא הולכת סתם לקניון. למה לא? אולי גם יהיה לך, אולי זה, אתה יודע, קומפלקס קולנועים כזה, והיא רצתה גם מסתקרנה לראות, זה סרט מאוד מסקרן, הסרט החדש של מרטין סקורסזה. אז אתה הולך לסינמה סיטי? כן. הוא לא הזמין אותה להקרנה. סקורסזה, לא איזה, היה הקרנה בבית שלו פרטית, לא הזמין אותה, כי הוא לקח את הצד של ברד. הוא גם לא לקח את הצד של ברד, עובדה שברד הגיע מלדים לשם, לא הזמין אותה. אז הוא אמר, אני לא לוקח צד בסכסוך. וככה הם נפגשו בחניון של הקניון, נשמע לי סיפור. הם כמעט, הסיפור הזה שהם כמעט נפגשו, אני מזכיר לך. סיפור מצוץ מן האצבע, ברמות שאי אפשר לתאר. תראה. ככה, כי מה זה, זה לא קניון איילון, זה ברד פיט, זה ג'ניפר, אתה יודע. אבל הם הולכים, בסוף ברד פיט בא הביתה, ויש לו ילדים, ויש לו משפחה. בוא נראה, אני חייב לעבור בצומת ספרים. כן, עבדנו נורא קשה. עבדנו נורא קשה בזמן האחרון, צריך לעשות משהו כיף עם הילדים. כיפים. בוא שיראינו אותם, בוא נלך לקניון. מי ידע שג'ניפר אניסטון בדיוק נגמרו לה פדים, אז אתה חייב ללכת לסופר פארם, אפילו זה מוצש. שהיא קנתה קופון בדיוק לבית קפה בקניון. בבית קפה, נכון, אני חייבת לשבת. לא חבל, אני אקח את הקופון בג'ו, אני יכולה לקבל שני הפוך במחיר של אחד. יש מניקור פדיקור ב-30 שקל בדוכן, במרכז של המעברים. מה אכפת לי? לא חבל על הכסף? בוא, ג'סטין, אנחנו הולכים. אתה חוזר מהמילואים. שתוכל לבוא איתי. אז רגע, אז... לא, יכול להיות שזה לא היה כזה, יכול להיות שהיא ראתה שהוא נמצא שם, אתה מבין? והיא חיכתה בחניון עד שהוא הילה. בטח הפתטה הזאת, היא רק חכה. כדי לא להתעכל בו. למה מאז פגשתי אותך? שלום אנג'לינה. היי. מה שלומכם? מותר להגיד שלום. זה החבר שלי. מסיה טוסו, כמו מדם טוסו, משם הבאתי אותו. הוא חזר ממילואים? הוא חזר הרגע, הוא לא כועס, הוא ככה. ואיך מה להגיד? בטח היא התעכבה שם, איזה זמן. כן, אז אתה יודעת מה מדברת בטלפון, כזה בדיוק. היא באה לעלות במדרגות הנאות, היא רצתה נורא, כי אתה חבר לקופון כבר לממש אותו. ופתאום היא קולטת אותם יורדים, ואז היא כאילו קיבלה איזה טלפון, אתה יודע? היא לא קיבלה, היא צלצלה, כאילו צלצלה בטלפון ועשתה כאילו לדבר בטלפון. צלצלה לקורטני קוקס. נו, אלה למי? הלאה, מה העניינים? מה רצית קודם? לא התקשרתי קודם. לא, את יודעת, אני סתם מסתובבת פה. ראיתי שצלצלת. מה, לא צלצלת? טוב, אני צלצל לפיבי, אני...